פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שופטים תשע"ה, היא הפרשה הראשונה מתוך ארבע פרשיות שקוראים במהלך חודש אלול. רבותינו, הן בעלי המוסר והן בתורת החסידות, אומרים לנו רבותינו שפרשיות אלה שקוראים במהלך חודש אלול כוללות את ההכנה לקראת ראש השנה, וכל פרשה ופרשה טמון סוד ההכנה לקראת הימים הנוראים הבאים עלינו ועל כל ישראל לטובה. ראיתי בכמה ספרי חסידות שמקשרים את הפרשה לענייני המלכת מלך. פרשת השבוע אומרת התורה, שום תשים עליך מלך, דיני המלכות, מה הדינים של המלך, מה מותר להיות למלך. ענייני המלכות קשורים לראש השנה, זה דבר ברור, בראש השנה ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. פרשת שבוע הבא, פרשת כי תצא, היא פרשה שעוסקת ביציאה למלחמה, ורבותינו דורשים את העניין הזה למלחמה כנגד היצר הרע. מה קשור היצר הרע לעבודת הימים הנוראים? כולם מבינים. וכך גם פרשת כי תבוא, בעניין הברכה והכללה, בעניין קבלת הערבות בהר גריזים ובהר עיבל, שעם ישראל קיבל על עצמו להיות ערבים על הכלל. מה זה קשור לראש השנה? ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. הערבות של כל כלל ישראל מאפשרת לנו לקבל ולהתכונן כראוי לקראת יום הדין, כמו שנאמר, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, כאשר עניין ההתייצבות לדין נעשית מתוך אחדות, כמו שכתוב במפרשים. היינו רוצים לעמוד על נקודה אחת שקשורה לפרשת השבוע, אני מקווה שנגיע אליה. אני רק אפתח בשאלה שעליה אנחנו רוצים להתמקד. הדבר הראשון הוא בפסוק הראשון בתורה, בפרשת השבוע, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. מיד שואלים כולם, למה לך? המילה לך מיותרת. שופטים ושוטרים תיתן בכל שעריך. זה מספיק ברור שצריכים להציב בכל עיר ועיר שופטים ושוטרים. אז מה העניין בלך? ואם בכל אופן צריך לכתוב לך, אז למה ביחיד? למה התורה לא כותבת שופטים ושוטרים, תיתנו לכם בכל שעריכם? זה השאלה. נו, אז בשנים עברו הבאנו את תשובת השלה הקדוש, שהדבר קשור בשערים שיש לאדם בראשו, וזה דיברנו בשנים עברו. הפסוק הבא שאנחנו רוצים לעסוק בו, ונראה כמה נספיק בעזרת השם עד סוף השיעור. בהמשך אומרת התורה, צדק צדק תרדוף. והשאלה, למה זה כתוב בכפל? למה לא כתוב צדק תרדוף? למה צדק צדק תרדוף? לשמה כפל הלשון? מדברים מאוד ברור, צדק תרדוף, אדם צריך לבדוק אחרי הצדק. שאלת רש"י, רש"י מביא ספרי, ואחרי שרש"י מביא ספרי יש על זה רמב"ן, יש אבן עזרא, אז כמובן שהדברים האלה צריכים בירור, ורבותינו כבר דנים בזה. אנחנו היום היינו רוצים להתחיל לעסוק בנושא של הכנה לקראת הימים הנוראים, ובעזרת השם במהלך החודש הקרוב בכל אחד ואחד מהשיעורים נציב את היסודות להכנה לקראת הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה, ונפתח בדברי הבני יששכר בפרשת השבוע, בחודש אלול. הבני יששכר במאמר הראשון שלו לחודש אלול, זה הרי מחולק לפי חודשים, כשהוא מדבר במאמר הראשון שלו על חודש אלול, הוא מדבר על יסוד מאוד מאוד מעניין. הזכרנו בשבועות האחרונים, אכן מפרשת עקב, הבאנו את רש"י הקדוש, שאומר שמשה רבינו עלה למרום שלוש פעמים. בפעם הראשונה עלה משה לקחת את הלוחות הראשונות,
ושם שהה משה רבינו בהר 40 יום ו-40 לילה. אלה היו ימים של לימוד התורה. משה רבינו למד את התורה וקיבל את התורה מפי הקדוש ברוך הוא. היה לומד ומשכחן, לומד ולמשכחן, כמו שכתוב בחז"ל, ובסוף ביום ה-40 ניתנה לו התורה במתנה. משה רבינו יורד למטה, עם ישראל עושה את העגל, ומשה רבינו שובר את הלוחות, ועולה למחרת, ביום י"ח בחודש תמוז, עולה פעם נוספת למרום, כדי להתפלל על עם ישראל. בפעם הזאת משה רבינו עולה ללא הזמנה, הוא עולה והתנפה לפני השם ומתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, עד שחז"ל אומרים שמשה רבינו נהיה חולה כתוצאה מהתפילות הללו, ויחל משה, אומרים חז"ל, נעשה אכילו, גמרא מסכת ברכות. משה רבינו יורד בכ"ט בחודש אב עם הבקשה של הקדוש ברוך הוא, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, תעלה בחזרה, הפעם בהזמנה, לעלות בחזרה ולהביא שתי לוחות חדשים, והקדוש ברוך הוא יכתוב על הלוחות את הדברים אשר היו הלוחות הראשונים אשר שיברת. משה רבינו עולה למרום ושוהה שם 40 יום נוספים, וחוזר ביום הכיפורים עם הבשורה של סלחתי כדבריך, ועם הבשורה שמתחילים לבנות משכן, והמשכן הוא מקור להשראת השכינה. ומחרת יום הכיפורים מקהיל אותם משה רבינו, שנאמר ויקל משה את כל עדת ישראל, למחרת יום הכיפורים היה. אומר רש"י, 40 יום האחרונים היו ימים של שמחה והתפייסות עם הקדוש ברוך הוא. מכאן אמרו חז"ל, הפכו 40 הימים הללו שמראש חודש אלול ועד יום הכיפורים ל-40 ימי רצון. אלו 40 ימים של רצון שהקדוש ברוך הוא מרוצה ומתפייס עם כנסת ישראל, ואלה הימים האלה שאנחנו נמצאים עכשיו, נמצאים ביום ה' בחודש אלול, בסייעתא דשמיא, 5 ימים כבר בתוך חודש אלול, והימים האלה בתוך 40 ימים של התפייסות בשמחה של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. בספר בני יששכר, במאמר הראשון שלו בחודש אלול, מגלה בני יששכר שהימים ימי רצון הללו, אלה לא ימים ימי רצון שבאו כתוצאה מזה שמשה רבינו היה בהר ונתפייס עם הקדוש ברוך הוא. אדרבה ואדרבה, הימים האלה היו ימי רצון מששת ימי בראשית. זה שמשה רבינו עלה להר בימים האלה, בגלל שהימים האלה היו ימי רצון מששת ימי בראשית, לכן הוזמן משה רבינו לעלות בעיצומם של הימים האלה. איפה זה נמצא, איפה זה כתוב ומאיפה לקח את זה הבני יששכר? הוא אומר יסוד נפלא ביותר, והנה אומר לך, והימים הללו הם בסגולה לרצון העליון מעת בריאת העולם. הימים הללו 40 יום מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, מבריאת העולם הם ימי רצון. למה? דהנה איתה בגמרא במסכת ראש השנה בדף י עמוד ב, מחלוקת רבי לזר ורבי יהושע, הם מתי נברא העולם. רבי לזר אומר בתשרי נברא העולם, ורבי יהושע אומר בניסה נברא העולם. והנה אנו אומרים במוסף של ראש השנה, זה היום תחילת מעשיך. והנה בריאת העולם היה ברצון. כאשר הקדוש ברוך הוא התחיל לבראות את העולם, הוא עשה את זה ברצון ובשמחה, כמו שכתוב בספרי הקבלה, ומדרך הטוב להיטיב. היות והקדוש ברוך הוא כולו טוב, אז הוא רצה להיטיב עם העולם, אז לכן הוא ברא את העולם. הנה בריאת העולם היה ברצון, כי אין זה חס וחלילה כאומן שפועל פעולתו להשלים חסרונו. זה לא שבן אדם בונה כי חסר לו משהו, והיות וחסר לו משהו אז הוא בנה כתוספת כדי להשלים את מה שחסר לו. כי הנה השם יתברך שלם בתכלית השלמות, אז בשביל מה הוא ברא את העולם? רק שברא עולמו ברצון כדי להיטיב לברואיו, כי לשון רבותינו מדרך הטוב להיטיב. והוא שכתבו המקובלים בלשונם בכמה מקומות, הכוונה לעץ חיים, כשעלה ברצונו יתברך שמו לברוא את העולם. זאת אומרת שעניין בריאת העולם זה עניין שנעשה ברצונו יתברך. ואם כן, התחלת הבריאה הייתה בתשרי, היינו בריאת האדם, אבל התחלת בריאת העולם היה בחפי באלול. אם אתה אומר היום הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, אז מתי העולם נברא? העולם נברא ביום א' בתשרי. בריאת העולם הכוונה לבריאת האדם. אם האדם נברא ביום א' בתשרי, אז העולם התחיל להיברות 5 ימים קודם, כי האדם נברא ביום השישי.
אם ככה הוא נברא בחפי בחודש אלול. אם ככה אומר לנו כאן הבני יששכר, אם העולם נברא בחפי בחודש אלול, אז התחילה העבודה בפועל. פירוש הדבר שהזמן שהקדוש ברוך הוא רצה שהעולם ייברא היה בחודש אלול. אם ככה הימים האלה הם ימי רצון מששת ימי בראשית, ולכן עוקבה לדורות הימים האלה נזכרים ונעשים בכל שנה בשנה הם ימי רצון. על כן נקרא משה רבינו לעלות להר לקבל לוחות האחרונות. למה? כדי שיתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל, הקדוש ברוך הוא נתרצה לעם ישראל כתוצאה מימי הרצון שהיו בתחילת הבריאה. ממשיך הבני יששכר עוד קטע אחד, ובעזרת השם בזה נוכל להתחיל לבאר את הנושא שאנחנו רוצים להיכנס אליו. והנה אומר הבני יששכר, הגם שלא היו ישראל עדיין במציאות, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא היה עם ישראל בעולם. עם ישראל באו לעולם רק אחרי 2448 שנים במעמד הר סיני. היום הזה נהיית לעם. מעמד הר סיני זה היום שעם ישראל הפך להיות לעם. ולא סיגלו עדיין מצוות ומעשים טובים. לעם ישראל עדיין לא היה מצוות. עם כל זה, הספיק להתערות המחשבתן של ישראל מה שיעשו אחר כך. הרצון של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם בשביל ישראל שנקראו ראשית ובשביל התורה שנקראה ראשית. איפה ישראל בבריאת העולם? הם אינם. מתי הם יהיו? עוד 2448 שנים. זאת אומרת שהוקבה שאף על פי שאין עדיין את ישראל בעולם, אבל להיות והם עתידים להיות, ובעזרת השם עתידים להיות, עתידים לקבל את התורה, מכאן הוקבה לדורות שאפילו חס וחלילה אין זכות ביד ישראל, עם ישראל כרגע אין להם זכויות, אבל מקבלים על עצמם לעשות, הם מקבלים על עצמם לעשות, כמו שעם ישראל יצא ממצרים על בסיס מה? תעבדון את האלוקים על ההר הזה בעתיד. אם ככה, כשעם ישראל מקבל על עצמו בימים האלה דברים שנוהגים לקבלת שמירת המצוות, זה מעורר מחדש מה שהיה בראשית הבריאה, ולכן הימים האלה הם ימים מסוגלים מאוד. מסיים הבני יששכר ואומר, וזהו נוסח התפילה שאנחנו אומרים בימים אלה, הכוונה לסליחות, השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. למה הכוונה חמש ימינו כקדם? אומר אבני יששכר, היינו ימי קדם, ימי בראשית, שעדיין לא סיגלנו מצוות ומעשים טובים, ואפילו במציאות עדיין לא היו ישראל. עם כל זה, הספיק מחשבותינו לחידוש הזמן והעולם על ידי מה שנעשה ונסתגל אחר כך. ועל כן, אתה הקדוש ברוך הוא מבקשים ממך שתעשה עמנו חסד ותקבל את מה שאנחנו עתידים לקבל על עצמנו, אגם שכרגע אין לנו את המצוות, אבל על הקבלות שנקבל על עצמנו לשפר ולהתנהג יותר טוב ולקיים יותר מצוות, בזמן הזה אנחנו נזכה לשוב בתשובה שלמה כמו שהיה בראשית הבריאה. אלה הדברים שאומר הבני יששכר, יסוד נפלא ביותר. לאחר הדברים האלה הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על שורה אחת ברמב"ן, אפילו פחות משורה, ברמב"ן בפרשת אמור. אנחנו לא נקריא את כל הרמב"ן, הוא רמב"ן ארוך, אבל לפחות נקודה אחת אנחנו רוצים להוציא מדברי הרמב"ן בסייעתא דשמיא, והדברים קשורים לעבודת הימים הנוראים. ראש השנה הוא יום דין ברחמים, יום הכיפורים הוא יום רחמים בדין. אני חוזר על המשפט, הוא משפט מאוד יסודי. ראש השנה הוא יום דין ברחמים, יום הכיפורים הוא יום רחמים בדין. אלה דברי הרמב"ן מרבותינו הראשונים, כל מילה בדברי הרמב"ן צריכה להילמד בעיון עמוק מאוד. הרמב"ן ממשיך הרבה יותר, אבל אנחנו לא עומדים עכשיו לבאר את הרמב"ן, רק לקחנו את השורה הזאת מדברי הרמב"ן. הפני יהושע במסכת ראש השנה בדף ט"ז מבאר הפני יהושע את יסוד ראש השנה יום דין ברחמים ויום הכיפורים יום רחמים בדין. אני מקריא את הדברים שלו. ראש השנה הוא יום דין גמור לכל באי עולם, ואותו יום יושב הקדוש ברוך הוא ודן עם פמליה שלו שהם השרים העליונים, דכתיב פסוק בספר דברי הימים, ראיתי השם צבקות יושב על כיסאו וכל צבא השמיים עומדים על ימינו ושמאלו.
דהיינו אלו שמיימינים ואלו שמסמילים. המיימינים לזכות והמסמילים לחובה. אומר לנו כאן הפני יהושע, דע לך שבשמיים מתנהל הדין עם סנגורים וקטגורים. יש סנגור ויש קטגור. המיימינים הם מלמדים זכויות, והמסמילים אלה המקטרגים מלמדי החובות. אפשר לצרף לזה פסוק נוסף, למי שחפץ לצרף, את הפסוק שמופיע בתחילת ספר איוב, ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. אומרים שם המפרשים, התרגום, הזויה, ויהי היום דהו ראש השנה. ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, אל המלאכים המסנגרים, ויבוא גם השטן בתוכם, הוא המקטרג. אז ראש השנה יש בהם מיימינים ומסמילים, מקטרגים ומסנגרים. ומשומחי, בגלל שיש שם מיימינים ומסנגרים, כתוב בפסוק בספר עמוס, אם ייתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, כיוון שרוב העולם בינונים, ומשומחי חרדים ועצבים, כיוון שהשרים מסמילים ומקטרגים מעכבים על ידו. אבל יום הכיפורים הוא עת רצון ויום סליחה וכפרה לדורות. ואמרין הנמי, כתוב בגמרא במסכת יומא, דבהא יומא, ביום הכיפורים, לת לרשות לשטן לאסטוני, אין רשות לשטן לקטרג. דבהא יומא נתקיים, ביום הזה מתקיים הפסוק, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. ביום ההוא מתקיים, הקדוש ברוך הוא יושב לבד בדין, אין לא מקטרגים ולא מסנגרים, שום דבר. ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא יושב לבד בדין. אלה הדברים שכתוב בפני יהושע. ישנו ספר שנקרא צניף מלוכה, זה שם הספר. בספר הזה הוא מדבר על ענייני מלכות. מלכות הקדוש ברוך הוא, מלכות שאול, מלכות שלמה, מלכות דוד, מדבר על ענייני מלכויות. שהוא מדבר על מלכותו של הקדוש ברוך הוא וענייני המלכות שנעשים בשמיים, הוא כותב דבר מאוד מאוד מעניין. בני עדות אשכנז יש להם פיוט שהם חוזרים עליו גם בראש השנה יומיים וגם ביום הכיפורים יום אחד. הפיוט הזה מבוסס על פי סדר האלפה בטא, ואני אקריא שתי שורות מאותו פיוט, שהפיוט הזה כפי שאמרנו אומרים אותו בני עדות אשכנז. אני לא יודע אם הוא נמצא גם במחזורים של בני עדות ספרד, אינני יודע. אומר הפייטן, לבוחן לבבות ביום דין, לגולה עמוקות בדין. אז זה הבית לבוחן לבבות, לגולה עמוקות. באות י' ליודע מחשבות ביום דין, לחובש כעסו בדין. זה הפיוט. אומר הספר צניף מלוכה, פירוש הדבר שרק הקדוש ברוך הוא יודע מחשבות, ורק הקדוש ברוך הוא בוחן לבבות. אין אפשרות למלאך לדעת מה בליבו של אדם, ואין אפשרות לדעת למלאך מה במחשבתו של אדם. מלאכים לא יודעים מה נעשה בליבותיהם של אנשים, וזה מה שנאמר בפסוק בספר מלאכים א', פסוק פרק ח', פסוק למתת, כי אתה ידעת לבדיך את לבב כל בני האדם. רק הקדוש ברוך הוא יודע לבד מה נעשה בליבות בני אדם. בשעה ששמואל הולך למשוך את דוד המלך למלך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. בליבו של האדם איש לא יודע מה נעשה, לא רק ודאי שבן אדם לא יודע, כמו שאומרת הגמרא במסכת פסחים, שבעה דברים נעלמים מבני אדם, אחד מהם אומרת הגמרא, מה שבליבו של חברו, אדם לא יודע מה נעשה בלב של השני. דבר נוסף, גם מלאכים לא יודעים מה נעשה בליבו בני האדם. אף על פי שאם תפתחו תוספות במסכת שבת דף י"ב, תוספות אומר שמלאכים כן יודעים מה בליבו של האדם, הזוהר אומר שהם לא יודעים. לא ניכנס כרגע לוויכוחים, יש בזה פתרונות, הספסמס עוסק בזה בביורו שם במסכת שבת, לא ניכנס כרגע לכל הסוגיות האלה, אנחנו רוצים להביא מסקנות אלינו. אומר הספר סניף מלוכה, בראש השנה יושב הקדוש ברוך הוא ודן עם סנגורים וקטגורים. הדין הזה מתנהל על פי מה שיש מול העיניים. יש מול העיניים מלאכים שנבראו מהמעשים הטובים שלך,
כמו שאומרת המשנה באבות, עשה מצווה אחת קנה לו סנגור, עשה עבירה קנה לו קטגור. הם באים למעלה, הם דנים. הנה אני נבראתי מהעבירה, הנה אני נבראתי מהמצווה, ודנים, עשה תשובה, לא עשה תשובה, מתנהל דיון בראש השנה. ביום הכיפורים, כשהקדוש ברוך הוא יושב לבדו בדין, אומר הספר סניף מלוכה, מצרף הקדוש ברוך הוא אל כף המאזניים של הבינונים גם מחשבות טובות שלא נידונו בראש השנה. למה? כי בראש השנה יש קטגורים וסנגורים, והם דנים מה שלפניהם. מחשבות הם לא יודעים, כי מלאכים לא קוראים מחשבות. רק הקדוש ברוך הוא ליודע מחשבות. רק הקדוש ברוך הוא לבוחן לבבות. הוא יודע. אם הוא יודע, אז הוא דן. אז מה קורה? אומר הספר סניף מלוכה, כתוב בחז"ל בגמרא מסכת קידושין, אומרת הגמרא, חישב אדם לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו וכתוב כאילו עשה. אומרת שם הגמרא, מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. למה הקדוש ברוך הוא? כי רק הקדוש ברוך הוא שיודע מה בליבות בני האדם, הוא זה שאומר, אני המחשבה שלו הייתה טובה, תצרף את זה לכף המאזניים. הצדיקים שרוב המעשים שלהם מיד באים לידי ביטוי במעשים טובים, כי הצדיקים לא רק חושבים מחשבות טובות, הם גם עושים אותם, אז נכתבים ונכתמים לאלתר לחיים. רשעים שאפילו המחשבות הרעות שלהם הם מיד באות לביצוע, אז נכתבים ונכתמים לאלתר למיטה. אבל הבינונים תלויים ועומדים, למה? כי האנשים הבינונים יש להם המון המון מחשבות טובות, המון. הם קמים בבוקר ואומרים, אם הייתי קם שעתיים קודם הייתי הולך לדף היומי, אבל זה לא יצא, התעוררתי מאוחר. אבל יש להם מחשבות טובות. אם הייתי קם בשעה 11, אז עוד היה מניין, אבל עכשיו כבר אין מניין, אבל הוא רוצה, יש לו המון רצונות טובות. ולרצות הוא רוצה הרבה, אם רק הייתי זוכה ב100,000 שקל, 50,000 שקל, אתם מיד נותן לעזר מציון. נו, בסדר גמור, זה מחשבות טובות, זה בסדר גמור. למחשבות טובות הקדוש ברוך הוא לוקח ומצרף אותם למעשה. אז הקדוש ברוך הוא מצרף, מלאך לא יכול לעשות את זה. לכן הבינונים תלויים ועומדים עד יום הכיפורים, למה? כי ביום הכיפורים ונשגב השם לבדו ביום ההוא, ושם הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה, צירוף של מחשבה למעשה, מוסיפה לכף המאזניים של הבינונים עוד המון דברים שהם רצו לעשות, רק לא יצא להם, ולכן הבינונים תלויים ועומדים עד היום של נשגב השם לבדו ביום ההוא. בירושלמי, בפרק א' דסנהדרין, ממש בהתחלה, אומר הירושלמי, הקדוש ברוך הוא לא דן יחידי, אומר הירושלמי, שנאמר בכל צבא השמיים עומדים עליו מימינו ומשמאלו. אילו מתאים לקו זכות ואילו מתאים לקו חובה. ואף על פי, אומר הירושלמי, שאינו דן יחידי, חותם יחידי, אף על פי שהקדוש ברוך הוא לא דן לבד, כי יש מקטרגים ויש מסנגרים ולומדים מצד זה ואלה מצד השני, אבל לחתום הקדוש ברוך הוא חותם לבד. למה החתום הוא חותם לבד? כי כל בעל הבית לא נותן לאף אחד לקחת את החותמת שלו להשתמש בה. כי פעם הבאה הוא יעביר בבנק, יעשה העברה בנקאית. את החותמת משאיר הקדוש ברוך אצלו, לא נותן אותה ביד אחר. מה החתימה שלו? שואל הירושלמי. אומר הירושלמי, חותמו של הקדוש ברוך הוא א' מ' ת', זה החותמת שלו. אמת, שהוא חותם את החותמת שלו על גזר דין, לא הוויה ולא אדנות ולא אלוקות ולא שקאי, שום דבר, חותמת א' מ' ת', זה החותמת שלו על גזר הדין. בני עדות אשכנד יש להם פיוט שאומרים אותו גם הוא בימים הנוראים, וכל מאמינים שהוא דיין אמת, אהגוי באהיה אשר אהיה. אומרים המפרשים שם במחזורים, וכל מאמינים שהוא דיין אמת, אהגוי באהיה, אהיה גימטריה 21. אם תכפיל אותו ב-21, 21 כפול 21 זה 441, שזה השם שלו אמת. וכל מאמינים שהוא דיין אמת, ההגוי באהיה אשר אהיה, בחותמת שלו חותמת אמת. אם ככה יוצא שבחתימה הקדוש ברוך הוא נמצא לבד. מתי הוא עת החתימה? עת החתימה הוא תפילת נעילה. תפילת נעילה כשאנחנו אומרים וחותמנו בספר החיים, החתימה הזאת זה הזמן שמגיע הזמן הנעילה. טוב, במשך חוכמה, בפרשת העקידה שנקרא אותה בעזרת השם בראש השנה,
אומר המשך חוכמה מפרשת העקידה, אתה למד שמלאכים לא יודעים מה נעשה בליבות בני אדם. למה? בשעה שהקדוש ברוך אומר לאברהם אבינו, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק ועלהו לעולה, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, קח את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. כשמלאך קורא לאברהם מן השמיים ואומר לו, אל תשלח אתך אל הנער, מה כתוב? כי ידעתי כי ירא אלוקים אתה, ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. שואל המשך חוכמה, למה לא כתוב את בנך את יחידך אשר אהבת? אומר המשך חוכמה, אם הוא אוהב או לא זה קשור ללב, ולב יודע רק הקדוש ברוך הוא. אם לב יודע רק הקדוש ברוך הוא, אז הוא אומר, מלאך לא יכול להגיד לו אשר אהבת, הוא לא יודע אם הוא אוהב אותו או לא. לכן כתוב את בנך את יחידך. בהעמק דבר בפרשת בלק, הוא מביא ראיה ממה שאמר המלאך לבלעם, לאחר שהוא פקח את עיניו וראה את האתון, וראה את המלאך ניצל לקראתו בדרך. שואל המלאך את בלעם, למה הקיטה את אתונך? זה שלוש רגלים. אומר המלאך, הנה אנוכי יצאתי לשטן כי ירת הדרך לנגדי, ותירני האתון, ותת לפני זה שלוש רגלים, אולי נתתה מפניי. שואל העמק דבר, מה זה אולי נתתה מפניי? ודאי נתתה, אתה עומד עם החרב. אומר המלאך, אני לא יודע להגיד לך אם בגללי היא זזה הצידה או לא. כדי להגיד לך את זה בגללי, אני צריך להיכנס ללב שלה. אני ללב של האתון לא יכול להיכנס, לא יכול. למה? כי אני מלאך, אני לא יודע מה נעשה בלבבות. אם ככה, יש לנו גם משך חוכמה וגם נתיב מוולוז'ין, שמלאכים לא יודעים מה נעשים בליבות בני אדם. ולכן, לבוחן לבבות ביום דין, רק הקדוש ברוך הוא. ליודע מחשבות, רק הקדוש ברוך הוא. אומר הספר צניף מלוכה, את זה מוסיפים ביום הכיפורים לחשבונם של הבינוניים, ולכן הם מוכרעים לזכות על ידי רצף המחשבות הטובות. כי מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. מחשבה רע, הקדוש ברוך הוא לא מצרפה למעשה, חוץ ממחשבת עבודה זרה, כמו שאומרת שם הגמרא מסכת קידושין. רבותיי, אם אלה הדברים, רק נסכם לפני שנעבור לשלב הבא. אומר לנו הרמב"ן, ראש השנה הוא יום דין ברחמים, יום הכיפורים הוא יום רחמים בדין. וביארנו את מה שאומר הפני יהושע, בראש השנה יש מימינים ומסמילים, וביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא יושב לבד, ושהקדוש ברוך הוא יושב לבד הוא מצרף את המחשבות אל חשבון הדין, וצירוף המחשבות מכריע את כף המאזניים לכף זכות. עד כאן הדברים שהבאנו בקצרה. אני רוצה להיכנס קצת יותר לעומק. בפרשת בראשית, ממש בפסוקים הראשונים, מביא רש"י את דברי חז"ל. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומר רש"י. בתחילה עלה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין. ראה הקדוש ברוך הוא שהעולם איננו מתקיים במידת הדין, עמד ושיתף עמו את מידת הרחמים. רבותיי, כשאדם קורא את דברי הרש"י האלה כפשוטם, הוא לא מבין מה רש"י רוצה פה. מה כתוב כאן? מה פירוש הדבר? שהקדוש ברוך הוא ביקש לברוא את העולם במידת הדין, וראה שהעולם לא עומד, הוא צירף לזה את מידת הרחמים. זה נשמע, אני אומר זה נשמע, שהקדוש ברוך הוא ברא עולם, והוא ראה שמשהו לא יציב פה. משהו לא יציב. אומר, אוי וזה, העולם לא יתקיים. הוא אומר, אז בוא נשים רלסים. נשים תומכות של רחמים. מה זה? עלה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין, וראה שאין העולם מתקיים, צירף לזה את מידת הרחמים. מה זאת אומרת? הוא לא ידע שהעולם לא יתקיים, צריך לעלות לפניו במחשבה, ואז הוא יראה שהעולם לא מתקיים, הוא צירף לזה רחמים. שאלה שכל המפרשים עומדים עליה. אנחנו ניקח את תשובתו של הכלי יקר, וממנה בעזרת השם נתחיל לבאר. אומר הכלי יקר, בכל מעשה בראשית עד אחרי השבת לא תמצא פעם אחת את שם ההוויה של הקדוש ברוך הוא. הכל אלוקים, בראשית ברא אלוקים ויאמר אלוקים ויחול השמיים והארץ, הכל איפה שאתה נמצא הכל אלוקים, ויאמר אלוקים, הכל אלוקים, שם הוויה לא תמצא, עד אחרי שבת לא תמצא שם הוויה. מתי תמצא? בפרק ב' בספר בראשית כתוב, ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. שם מופיע פעם ראשונה שם ההוויה של השם. ביות עשות, ביום עשות הוויה אלוקים ארץ ושמיים.
אומרים חז"ל, זה פירוש הדבר. בתחילה הקדוש ברוך הוא רצה לצרף את מידת הדין, והעולם יברא במידת הדין, ראה שהעולם איננו עומד במידת הדין, אז מה הוא עשה? צירף לזה את מידת הרחמים, שנאמר ביום עשות, השם אלוקים ארץ ושמיים. זה המקור שצירף אליו את מידת הרחמים. אומר הכלי יקר יסוד נפלא, וגם החזקוני הולך באותו קו ממש, הארץ נבראה ברחמים, השמיים נבראו בדין. ביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את הכל בדין, לא רק השמיים בדין, גם הארץ תהיה בדין. רק הוא אמר, הארץ לא תעמוד בדין. עד כשהוא ברא את הארץ, הוא צירף אליה את מידת הרחמים. פירוש הדבר, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בהתחלה הוא רצה שגם השמיים וגם הארץ, הכל יברא במידת הדין. אבל אחרי שהוא ראה שהארץ ויושבים והדרים בה לא יעמדו במידת הדין, אז כשהוא ברא את הארץ, הוא צירף אליה את מידת הרחמים, שנאמר, ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. פירוש הדבר, שם ההוויה הולך על הארץ, ושם האלוקים הולך לשמיים. ביום עשות השם ארץ, אלוקים שמיים. פירוש הדבר, כשהוא ברא את השמיים, זה היה אך ורק במידת אלוקים, בלי רחמים. וכשהוא ברא את הארץ, הוא צירף לזה רחמים. זה מה שנאמר, אומר הכלי יקר, אחת דיבר אלוקים. כשהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים, הכל היה במידה אחת של אלוקים. שתיים, כשהוא ברא את הארץ, השלב השני, זו שמעתי. זו בגימטריה 13. 13 פעמיים 26. 26 הוויה. אומר הכלי יקר, אחת כשהוא ברא את השמיים, אלוקים במידת הדין. כשהוא ברא את הארץ, הוא ברא אותה ביחד עם רחמים, שנאמר שתיים, השלב השני, זו שמעתי. השלב השני נברא עם רחמים, שנאמר ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. אלה הדברים שאומר לנו הכלי יקר. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם לעמוד דקה אחת על דברים מאוד מאוד חשובים. צריך לדעת שהעולם שמעלינו, העולם שבו נמצאת השכינה ושם נקרא עולם הבא, אין שמה מידת הרחמים בכלל. אין רחמים. כל מה שאנחנו מכירים מידת הרחמים היא פה. למעלה אין רחמים בדין. שום דבר. מידת הרחמים שאנחנו מכירים פה, מהשם השם כל רחום וחנון, היא כלפי העולם הזה. בעולם הבא, העולם שנקרא עולם האמת, עולם שכולו טוב, שם אין שמץ של רחמים. שם הוא נברא במידת הדין האבסולוטית של בראשית ברא אלוקים בלי רחמים. כלפי מה הדברים אמורים? למעלה מי שגר אלה מלאכי השרת, הם המתגוררים שם. מלאכי השרת שמתגוררים שם הם נטולי יצרים, אין להם יצר. המלאכים, כשמלאך חוטא או כשמלאך עובר על ציווי של הקדוש ברוך הוא, העונש הוא מיידי על המקום. או שהוא נשרף, ואם הוא לא נשרף, אז הוא מקבל שיט אימפולס הדנורה. פירוש הדבר, למעלה אין מושג של רחמים. העונש הוא מיידי, במלוא התוקף, ואין מושג אני מבקש סליחה. על המקום מקבלים את העונש במלוא התוקף. זה פירוש הדבר, העולם למעלה נברא במידת הדין. זה העולם של בראשית ברא אלוקים, אלוקים בלבד בלי רחמים. כשאדם מסיים את חיי חיותו כאן בעולם הזה, ועולה לעולם שכולו טוב, ומתייצב בפני בית דין של מעלה בלי גוף רק עם נשמה, אין רחמים בדין. אין רחמים. כל מה שהאדם עושה, מקבל על זה עונש, וכל מה שהוא עשה לחיוב מקבל שכר.
אין שמה בקשת סליחה, אין שם אפשרות לעשות תשובה, אין שם אפשרות לקבל הקלה כי זה היה פעם ראשונה או פעם שלישית. כל זה כאן, מעביר ראשון ראשון כאן, למעלה הכל דין, אין מושג של רחמים. הכל מתנהל בדין מלא. פירוש הדבר שמלאך שאמר מילה בלא במקומה, הקדים לומר שירה לפני חברו, נשרף על המקום, אז מה הם עושים? ונותנים באהבה רשות זה לזה. למה? כי אם אחד ישיר רגע אחד לפני חברו, הוא לא פה. ולכן כל אחד ואחד יודע שכל מעשה שלו, אין אפשר הקלה בעונש. זה פעם ראשונה, טעיתי, לא ידעתי. אין, לא ידעת. למעלה טעות אחת זה דין מלא בלי רחמים. השפעת מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא בעולם היא כאן בעולם הזה. ביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, כי הקדוש ברוך הוא רצה שהעולם שהוא בורא יעמוד בדין. פירוש הדבר שהאדם שחוטא כאן יקבל עונש על המקום, לא עונש שיהיה סתירה למעשה בראשית ולבחירה. כי אם האדם שידליק חשמל בשבת יקבל זרם על המקום, אז אין בחירה. אם אדם יאכל אוכל לא כשר, יכניס אותו לפה, יחנק, כולם יאכלו הכל בדת, לא יהיה בעיה. כדי לא ליטול את הבחירה, אף אחד לא יקבל זרם על המקום, אף אחד לא יחנק אם הוא יאכל חסה שלא בדקו אותה. אבל מה? העונש יבוא מיידית, כעבור שבוע, שבועיים, חודש, לא יחכו לו, ועד יום מותו תחכה לו, אם ישוב תקבלו. לא! על המקום, תוך כמה ימים, כמה שבועות, תקבל את העונש. פירוש הדבר שמידת הדין טובה הדין על המקום, בלי רחמים. זה מידת הדין. רבותיי, במידת הדין אומרת הגמרא ערכין י"ז, אם הקדוש ברוך הוא היה בא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, אומרת הגמרא, הם לא היו עומדים במידת הדין. היחיד שביקש מידת הדין הוא יעקב אבינו. יעקב אבינו, כך כותב רבנו עובדיה ספורנו, בשעה שירד לחרן אמר, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ביקש יעקב אבינו ריבונו של עולם מעכשיו והלאה, אל תנהיג אותי ברחמים, רק בדין. אם יהיה אלוקים עמדי, אל תרחם, תן עונש על המקום במלוא העוצמה אם עשיתי משהו לא בסדר. בקשתו של יעקב אבינו. אומר רש"י הקדוש, בשעה שיצחק אבינו בירך את יעקב, מה הוא בירך אותו? ייתן לך האלוקים מיטה לשמיים ומשמני הארץ. אומר רש"י, אם יגיע לך תקבל, אם לא יגיע לך לא תקבל, שום דבר לא ילך ברחמים. אם יהיה אלוקים עמדי, הבקשה שלך שאלוקים ינהיג אותך תקוים בך, ומידת הדין תתחיל עכשיו להנהיג אותך, מגיע לך תקבל, לא מגיע לך לא תקבל. אלה הדברים שאומרים רבותינו סביב העניין. אילו היינו יכולים לעמוד בדין, אין דבר יותר טוב מזה. למה? משום שאדם שיכול לעמוד בדין כאן בעולם הזה ולקבל עונש על המקום, הכי טוב. למה? הוא בא למעלה אחרי 120 שנה, ישר מגיע לגן עדן. מגיע ישירות לגן עדן ונהנה מזיו השכינה. היות וכאן בעולם הזה אדם לא יכול לעמוד בדין, והוא נזקק לרחמי שמיים ואי אפשר להביא עליו את הדין במלוא העוצמה, אז הוא סוחב איתו את החבילה עד מתי? הוא סוחב את החבילה עד יום מותו, הוא מסתלק מן העולם עם החבילות, ושם הוא נהנה, שם אין רחמים בדין. שם הכל מתנהל בדקדוק הדין. אם היינו יכולים לעמוד בדין, אין יותר טוב מזה. רק ראה הקדוש ברוך הוא שבני אדם קרוצי חומר, שעשויים מגוף ונשמה עם יצר הרע בתווך, אינם מסוגלים לעמוד בדין. אז מה הוא עשה? אמר, אתם כאן בחיי העולם הזה תונהגו במידת הרחמים בשילוב מידת הדין. ולכן צירף הקדוש ברוך הוא לבריאת הארץ את מידת ההוויה, שנאמר ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. אם אלה הדברים רבותיי בסייעתא דשמיא, אני רוצה להסביר גמרא אחת. על פי הרעיון של רבי עזריה מפנו, מופיע גם כן בכתבי השל"א והגאון מווילנה, שלושה מלאכים בסגנון אחד נתנבאו. ישנה גמרא
במסכת מנחות בדף חפתת. בשעה שעלה משה רבינו למרום לקבל את התורה, מצאו להקדוש ברוך הוא שהוא יושב וקושר כתרים לאותיות. משה רבינו עולה למרום ומוצא שהקדוש ברוך הוא מתייג את האותיות. יש על אותיות מסוימות, יש שלושה תגים, האותיות שנקראות שעטנז גץ, ויש עוד אותיות שיש להם רק תג אחד, נקראים בדק חיה. ישנם אותיות שיש להם גם אוקצין. הוא ראה את הקדוש ברוך הוא שקושר כתרים לאותיות, עושה תגים. שאל משה רבינו את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי מעכב על ידך? בשביל מה אתה צריך לכתוב עוד כתרים? מישהו ביקש את זה? לא מספיק מה שכתבת? כתוב בלוחות, בשביל מה אתה קושר לזה עוד תרים, עושה לזה תגים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אדם אחד יש שעתיד להיות בסוף כמה דורות, ועקיבא בן יוסף שמו, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ וכל תג ותג תילי תילים של הלכות. עתיד להיות רבי עקיבא בעולם וידרוש על כל קוץ וכל תג תילי תילים של הלכות. אין לנו את זה. 24,000 תלמידי רבי עקיבא שנפטרו מן העולם לקחו איתם את כל הסודות של הקוצים והתגים שיש על אותם אותיות, ולכן אנחנו מתאבלים על פטירת תלמידי רבי עקיבא עד עצם היום הזה, כי סוד אותם קוצים ואותיות של התורה נעלמו מאיתנו, ועל זה אנחנו מתאבלים. אמר לפניו, ריבונו של עולם, תראה לי אותו. אמר לו, חזור לאחוריך. הלך וישב בשוב 8 שורות, נכנס להיכל של רבי עקיבא, אומרת הגמרא, ולא היה יודע מה הם אומרים. לא הבין משה רבינו מה מדברים בהיכלו של רבי עקיבא, תשש כוחו. כיוון שהגיע לדבר אחד, אמר רבי עקיבא דבר אחד, שאל אותו תלמיד אחד, רבי, זאת מיני לך? מה שאמרת עכשיו, מאיפה לקחת את זה? אמר לו, הלכה למשה מסיני. מה שאמרת עכשיו זה הלכה למשה מסיני. נתיישבה דעתו של משה רבינו. דבר אחד הוא הבין, הלכה למשה מסיני, זה הוא הבין. הוא חוזר בחזרה לקדוש ברוך הוא, ואומר לפניו, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה על ידי? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, שתוק, כך עלה במחשבה לפניי. תשובה מאוד מעניינת של הקדוש ברוך הוא. מה הפירוש שתוק, כך עלה במחשבה? אומר משה רבינו, ריבונו של עולם, הראית לי מי זה רבי עקיבא, תראה לי את שכרו. אמר לו, חזור לאחוריך. חזר לאחוריו, ראה ששוקלים את בשרו במקולין. אמר לו משה רבינו, ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק, כך עלה במחשבה לפניי. שואל רבי עזריה מפנו, שואל השלה, שואל הגאון מווילנה, מה זה שתוק כך עלה במחשבה? תשובתם אחת, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, רבי עקיבא שייך לעולם המחשבה שרשי מביא בתחילת פרשת בראשית. בראשית ברא אלוקים, הבאנו את רשי, מה אומר רשי? הקדוש ברוך הוא עלה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין. הוא ראה שהעולם לא יכול לעמוד בזה, אז מה הוא עשה? צירף למידת הדין את מידת הרחמים. כשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, הוא התכוון לברוא את העולם בדין. רבי עקיבא שייך לעולם הדין. אם הוא שייך לעולם הדין, בעולם הדין שוקלים את בשרו במקולין, זה חלק מעולם הדין. רבי עקיבא יכול ללכת עם עולם הדין. מי שיכול ללכת עם עולם הדין, עדיף לו שיהיה במידת הדין. ולכן רבי עקיבא שייך לעולם שבו שתוק כך עלה במחשבה. זה עולם שכל כולו שייך למידת הדין. עם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה להקריא בפניכם מדרש. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הרמח"ל בשער ד' בספרו, שהוא מדבר על מידת הדין, הוא מבאר עד כמה מידת הדין חמורה, עד כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על מידת הדין, וכמה מידת הדין דורשת מהאדם. בוא נקרא מדרש שמופיע במדרש רבה, שמות רבה, פרשה ל' אות י' א'.
איוב התלונן על מידת הדין שפגע בו. אמר איוב לקדוש ברוך הוא, מי ייתן ידעתי ואמצאהו, הערכה לפניו משפט. אם אני אפגוש את הקדוש ברוך הוא, אומר איוב, אני רוצה לערוף לפניו משפט. פירוש הדבר, איוב חשב שמה שהקדוש ברוך הוא הביא עליו היה בלי משפט. ואם הוא יתייצב לפני הקדוש ברוך הוא וישיב את העמדה שלו, הוא ינצח בטענות שלו. הוא עדיין לא השכיל להבין את משפטיו של הקדוש ברוך הוא. משל, אומר המדרש, אני מקריא את לשונו של המדרש מילה במילה, משל לבריון שהיה שיקור, משל לבריון שהשתקר, בעט בפלקי והוציא איסרין. מרד בפלקי, הכוונה, הוא היה בכלא במקום שעשירים נמצאים, הוא נתן ביתה ושבר את הדלת של הכלא. נו, אתה רואה, משל לבריון, זה בריון אמיתי, נותן ביתה והשער נפתח. והוציא איסרין, שחרר את כל העשירים של הכלא, אמר יאללה תברחו. רגם איכונין של מלך, הוא יצא החוצה בכניסה לבית סוהר, יש את הפסל של המלך עם הצורה שלו. הוא רגם, תפס אבן, זרק על הפסל של המלך. קילה לשוטר, הוא פוגש את השוטר, שר בית הסוהר, קילל אותו את שר בית הסוהר. ואמר לו, בוא הנה אתה, תגיד לי איפה המלך נמצא. בוא, אני רוצה לדבר איתו. ברוך השם, בריון. הוא אומר לו, שר בית הסוהר, בוא, אני אראה לך איפה הוא נמצא. הלכו ביחד לביתו של המלך. נכנסים לביתו של המלך, ראה את המלך יושב בבמה. רואה את המלך יושב על כיסא ממלכתו. סגר למטורנה וטרד אפרקוס, סימה לדקוס, נתן קטריקי לקרטוס, קרב קריסי למגיסטר. נו, זה נשמע פה משהו כולו ביוונית. אורקוס, בורקוס, בקיצור, תכף אנחנו נסביר נגד מי נגד מה. אומר המדרש, כיוון שראה משה לעיר עושה כך נתיירה, אמר, בבקשה מכם, שיקור הייתי ולא ידעתי כוחו של מלך. אחרי שהוא ראה איפה המלך ומה המלך עושה עם אלה שמורדים בו, הוא נבהל ואמר, אדוני המלך, הכל בסדר, הכל בסדר, אני הייתי שיקור, הכל בסדר, תירגע. כך איוב היה עומד וצובח, מי ייתן ידעתי ואמצאהו. איוב אמר, רק אני אמצא את הקדוש ברוך הוא, אני אעמד, אני אדבר איתו. הערכה לפניו משפט. רגם האיכונין שאמר, יובד יום אשר ייוולד בו. בעד בפלקי והוציא עשרים, יחשכו כוכפי נשפו. כי ליל השלטון, הלילה הוא ייקחהו האופל. ראה המלך יושב בבמה, הוא נבהל. מה הוא נבהל? סגר למטורנה. הוא ראה מה הקדוש ברוך הוא עשה למרים על מילה אחת שדיברה כנגד משה רבינו. והנה מרים מצורעת כשלג. מה היא אמרה? היא רק שאלה שמשה רבינו, מה פתאום הוא פורש? תרד למשה. מה קרה עם משה? משה במקום לדבר אל הסלע, עיקה את הסלע, על מעשה אחד, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא תכניס את עם ישראל לארץ ישראל. סימה לדוקוס. ראה מעשה הקדוש ברוך הוא ליצחק אבינו. עיוור שנאמר ותיכנה עיניו מראות. על מה? אומר המדרש, שהזין את עיניו מן השכינה, בשעה שהקדוש ברוך הוא פתחו את השמיים לראות את מעשה העקידה, והקדוש ברוך הוא הראה למלאכים, מי זה אברהם אבינו, מי זה יצחק? יצחק שכב עם הראש כלפי מעלה, פתח את העיניים, ראה את השכינה, נהנה מהשכינה ברגע, ותכנה עיניו מראות. נתן קטריקי לאברהם, על מה ששאל, במה עדה כי ירשנה, ארבע מילים, ירדו בניו למצרים ל-400 שנה. קרב קיסין על יעקב, יעקב הינו חזר בחזרה על פחים קטנים, חזר משם נהיה צולע. אומר איוב, מה? ככה מידת הדין? חזר בחזרה על פחים קטנים, על המקום צולע? שכב, הסתכל, הוא הסתכל בכוונה בשכינה, הסתכל, ראה את השכינה. נהיה עיוור? ראה מה שקרה למשה רבינו, פעם אחת אמר לו, לדבר אל הבאקות, לדבר אל הסלע במקום להקות. אז משה רבינו התבלבל, אז מה קרה?
אמר, ככה אמרתי לך לדבר ולא להקותי, קטע, לא תיכנס לארץ ישראל. שראה איוב מה קרה, אמר, ריבונו של עולם, אל תתייחס למה שאמרתי. שיקור הייתי, לא הייתי אחראי למעשי. איך אומרים, נשלח להסתכלות. לא, לא, לא התכוונתי, הכל בסדר. מה קרה? אתה דיברת מידת הדין, אתה רוצה מידת הדין, תראה מידת הדין. צדיקים, אומרת הגמרא במסכת יבמות קכ"ף א', מדקדק עליהם הקדוש ברוך הוא כחוט השערה, זה מידת הדין. מידת הדין כשהקדוש ברוך הוא מביא עליהם מידת הדין בלי רחמים, זה מידת הדין. אומר איוב, ריבונו של עולם, ואף אמנם שגיתי, איתי תלים משוגתי. ריבונו של עולם, עשיתי את זה בשגגה, לא ידעתי. וכל כך למה שלא היו יודעים כוחו של דין? אתם לא יודעים מה זה דין. דין, פירוש הדבר, אין בו רחמים לחלוטין, כלום. בשמיים אין מושג של רחמים. בשמיים העולם שמתנהל כלפי המלאכים הוא דין בלבד, אין בו רחמים. ולכן לאחר 120 שנה, כשנשמתו של האדם מגיעה למעלה, אין רחמים. שם הדין מתנהל במלוא התוקף. שום מושג של קיזוזים, אומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר, בן אדם חושב, הוא יבוא למעלה, הוא יעשה קיזוזים עם הקדוש ברוך הוא. רגע, בוא נעשה ריבונו של עולם. יש לי 25 מיליון עבירות ו-32 מיליון מצוות. אז ריבונו של עולם, בוא נעשה קיזוז, נשאר עם 7 מיליון מצוות ותזרום. אומר הרמב״ם, זה לא עובד. למה זה לא עובד? כי הקדוש ברוך הוא כבר אמר, מופיע בפרשת האזינו, הצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. ואמר לנו שלמה המלך בקהלת, את כל מעשי האלוקים יביא במשפט על כל נעלם, עם טוב ועם רע. על כל מעשה טוב תקבל שכר, לא רק על זה, על מחשבה טובה, על הרמת אצבע תקבל שכר. על כל הרהור, על כל עבירה תקבל את העונש שלה. אין קיזוזים ואין מושג של רחמים בדין. הכל בדין מלא. אם ככה שואל הרמח"ל במסילת ישרים פרק ד' בדרך קניין, קניין הזהירות. השבוע מישהו אמר לי, אני לא יודע אם זה נכון או לא, מישהו אמר לי שהוא ראה באיזה ספר, הוא לא זכר אפילו להגיד את הספר, הרמח"ל כידוע לכולם קבור בטבריה ליד רבי עקיבא. אז הוא אמר לי שהרמח"ל נפטר בגיל 40 שנה, והרמח"ל בא לתקן את נשמתו של רבי עקיבא ב-40 שנה שהוא היה עם הארץ, ולכן הוא היחידי שקבור ליד רבי עקיבא. כך אמר לי מישהו, יהודי נכבד, הוא אמר שהוא ראה את זה פעם בכתובים. נכון או לא, אינני יודע, אני אוהב לראות בעיניים שלי דברים כתובים, לא על סמך דמיונות או דברים שאנשים לוקחים מכל מיני מקורות אם נכונים או לא. צריך לראות איפה זה כתוב, בכל אופן, אבל זה היה אתמול, אז צריך לדעת מהיכן המקור של זה. בא כאן הרמח"ל מסילת ישרים ואומר הרמח"ל, אם אתה אומר שבשמיים יש מידת הדין ואין מושג של רחמים, אז בשביל מה נבראו רחמים בעולם? שואל המסילת ישרים, אז מה זה רחמים? אומר המסילת ישרים, עם מידת הדין למה היא עומדת? כיוון שעל כל פנים צריך לדקדק בדין על כל דבר. נו, אז מה יש לך כאן לומר שיש מידת הרחמים בעולם? והתשובה, ודאי כי מידת הרחמים היא קיומו של עולם, שלא היה העולם עומד זולתו כלל, ואף על פי כן אין מידת הדין לוקה. לא חסר במידת הדין כלום. אז מה זה הרחמים? רבותיי, אומר כאן המסילת ישרים יסוד עצום. אומר המסילת ישרים, דע לך שבמידת הדין האדם היה מקבל את העונש מיד. זאת אומרת, בעל המקום לא דוחים את זה, לא עד יום מותו תחכה לו ואם ישוב תקבלו בתשובה. לא, אדם חטא, בתוך חודש, חודשיים, שלושה מקבל את העונש. היום אדם לא מקבל את העונש באופן מיידי, עד יום מותו תחכה לו, בגיל 70, 75, 80, קדוש ברוך הוא יש לו זמן, ואתה הוא מלך אל חי וקיים, אין לו לאיפה למהר, אף אחד לא יכול לברוח מהבית חולים שלו. אומרים חז"ל, מלך רודף אחרי האסירים שלו, הוא רץ אחריהם כדי לתפוס אותם. הקדוש ברוך הוא לא רץ אחרי האסירים, הוא מביא על מישהו מחלה ומכניס אותו לכלא ברצון, הוא מתחנן שיכניסו אותו וישדרגו אותו מיד לניתוח הדחוף ביותר. נו, ואז הוא קשור למיטה, לא יכול לזוז. אומר המדרש,
אדם, מלך בשר ודם, רץ אחרי האויבים שלו לתפוס אותו. הקדוש ברוך הוא אינו כן. באים לכלא שלו ברצון ומבקשים רחמים להתקבל לכלא שלו. אם ככה, אומר לנו ככה הרמח"ל, מידת החסד של הבורא יתברך, שהעונש לא בא על המקום. הוא נדחה. דבר נוסף, העונש איננו מגיע במלוא העוצמה. הוא מגיע, לא מגיע במלוא חרוניו. כמו שאומר רבנו יונה בשערי תשובה, שאדם החוטא היה צריך לקבל עונש על זה שהוא מרד בקדוש ברוך הוא. וכאן הקדוש ברוך הוא מעריך לו אף, הוא לא מעניש אותו על המקום. הערכת אף לא על המקום וגם לא מעניש אותו במלוא חומרת העונש. והדבר הנוסף, אומר לנו כאן המסילת ישרים, שאדם במידת הדין לא היה יכול לתקן את המעשים שלו. אם הוא חטא אין תיקון למעשים. אם אדם רצח מישהו, אומר לנו הרמח"ל, האם יכול להיות שהוא תיקן? הוא יגיד סליחה, אז הוא תיקן את הרצח? לא. והקדוש ברוך הוא תיקן לנו דרך תשובה, שעל ידי המעשה של התשובה שהאדם עושה, הקדוש ברוך הוא מסיר את המעשה העשוי מן המציאות. זה דרך התשובה. אף אחד לא הבין שאפשר לעשות דבר כזה. שאלו לחוכמה חותם העונשו, שאלו לנבואה חותם העונשו, אחת אמר חטאים תרדף רעה, אחת אמר הנפש החוטא תמות. שאלו לתורה, אמרה התורה יעשה קורבן. שאלו לקדוש ברוך הוא חותם העונשו, אמר יעשה תשובה ויתכפר. תשובה למחוק את החטא, זה רק הקדוש ברוך הוא יכל לעשות את זה. ולא רק זה, עוד אומרים לנו חז"ל, אדם שעוד עושה תשובה מאהבה, אז העבירות שלו לא רק שהעבירות נשארות, אלא הזדונות הופכים לו לזכויות. רבותיי, זה החסד של הקדוש ברוך הוא. ולשלושה דברים אלו נבראו החסד בעולם. עד כאן דברי הרמח"ל מסילת ישרים. אם ככה, בסייעתא דשמיא, רבותיי, אנחנו רוצים לעמוד על נקודה נפלאה ביותר. שימו לב מה רבותינו מגלים לנו. בספר פרי צדיק, במאמרים שלו לראש השנה, כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, ואותו יסוד תמצאו גם בספר אפיקי מים. חז"ל בגמרא במסכת ראש השנה מביאים מחלוקת רבי לזר ורבי יהושע מתי נברא העולם. רבי לזר אומר בתשרי, רבי יהושע אומר בניסן. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, היום שאנחנו מתפללים בראש השנה זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. שואלת הגמרא, כמן אסלה, כמו מי זה הולך? אומרת הגמרא, כשיטת רבי אליעזר, שאמר בתשרי נברא העולם. אז אתה אומר בעזרת השם בראש השנה, זה היום תחילת מעשיך, הכוונה באלף בתשרי, לשיטה של מי זה? לשיטה של רבי אליעזר. שואל תוספות במקום, רבי אליעזר הקליר מרבותינו התנאים, כתב פיוט לחג הסוכות, תפילה שאומרים אותה בשמיני עצרת, שם כתוב שבתשרי נברא העולם. וכתב פיוט של חג הפסח, ושם הוא קטן שבניסן נברא העולם. נו, אז תחליט, בניסן נברא או בתשרי נברא? אם אתה מביא זה שתי דעות, אז מי שאומר בתשרי, אז הוא לא שר בניסן נברא העולם. מי שאומר בניסן לא אומר בתשרי. אבל תוספות מחבר את שני הדברים. רבי אליעזר הקליר אומר, פיוט לראש השלה, חג השמיני עצרת הוא אומר בתשרי, ובחיוד לחג הפסח הוא אומר בניסן, אז תחליט. אומר תוספות, אפשר לחבר את שניהם. מה פירוש הדבר? אומר תוספות, בתשרי עלה במחשבה לברוא את העולם. הבריאה בפועל של העולם נבראה בחודש ניסן. אומר תוספות דבר חידוש, בחודש תשרי עלה במחשבה לברוא את העולם. הבריאה בפועל הייתה בחודש ניסן. והארי הקדוש לוקח את דברי תוספות ומסביר את הפיוט שאנחנו אומרים אחרי תקיעת שופר, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים. אומר הארי, היום הרת עולם, היום הרע העולם, היום העולם נכנס להיריון. זה פירוש הדבר עלה. הלידה של העולם הייתה בחודש ניסן. אז העלה במחשבה היה בתשרי, והלידה הייתה כעבור שבעה חודשים בניסן. עם אלה הדברים מלמדים אותנו רבותינו. עלה במחשבה לשיטס רבי לזר, שהיה שייך לבית שמי, מחשבה של הקדוש ברוך הוא זה בריאה של מעשה,
זה לא רק עלה במחשבה שבן אדם חשבתי על זה. אצל הקדוש ברוך הוא מחשבה זה מעשה בפועל. איפה אנחנו לומדים את זה? כתוב כי רגע באפו חיים ברצונו. ברצון של הקדוש ברוך הוא כבר מופק חיים. פירוש הדבר, העלה במחשבה הוציא בפועל את בריאת העולם. מתי זה הגיע לידי ביצוע? ביצוע בניסן. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא רבותיי, בוא נראה כאן יסוד נפלא שיחבר לנו את כל הקצוות ביחד. אומר לנו הרמב"ן, נחזור לתחילת השיעור, ראש השנה הוא יום דין ברחמים, יום הכיפורים הוא יום רחמים בדין. רבותיי, אם חודש תשרי הוא יום חודש של דין, כי אמרנו שחודש של תשרי הוא עלה במחשבה, ומה עלה במחשבה? לברוא את העולם במידת הדין. פירוש הדבר שחודש תשרי זה זמן הבריאה בדין. אז איך נכנס כאן יום הכיפורים ברחמים? אם אתה אומר שראש השנה הוא יום דין וחודש תשרי הוא יום דין, אז איך הגיע לפה פתאום מידת רחמים בחודש תשרי שהוא חודש שכולו דין? התשובה לכך היא פשוטה, תראו עד כמה הדברים יפים. חודש ניסן הוא חודש הרחמים. הראיה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, למרות שלא היינו ראויים לכך. הקדוש ברוך הוא המתין לנו 2448 שנים. עם ישראל ירד למצרים לגלות ברית בין הבתרים. אחרי זה יצא משם, לפני הזמן, 210 שנים היינו בחוץ. על סמך מה? על סמך מה? עם ישראל שקוע בממתת שערי תומה, אין להם שום מצוות חוץ משניים, דם פסח ודם מילה, שום מצוות. ומוציאים אותם ממצרים. על מה אתה מוציא אותם? על סמך מה אתה מוציא אותם? על סמך הבטחה שבעוד 50 יום הם מקבלים תורה, שנאמר תעבדון את האלוקים על הר הזה. פירוש הדבר, נותנים להם היום אשראי בתוך ממתת שערי תומה, כולם עובדי עבודה זרה, צריכים לומר להם ישחו וקחו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צון לעבודת הפסח, והולכים לצאת ממצרים. על מה? נותנים להם כרטיס אשראי. כרטיס אשראי, הקדוש ברוך הוא ממלא את זה. אין לך גרוש, על מה אתם לך כרטיס אשראי? אז צריך להיות על השקל הראשון, לקפוץ החוצה ולהגיד, לך לבנק, תיקח את הכרטיס, אין לך גרוש. על מה מוציאים אותם? על בסיס מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא, שמה? שמרחם עליהם, אומר הבני סוסחור, על סמך מה שעתיד להיות. כמו בבריאת העולם עוד דועים לא היו עם ישראל. איפה הם היו אחרי 2448 שנים? הגיע הזמן עכשיו שעם ישראל יוצא מצרים, אין בידו מצוות. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, על כל החשבונות, מוציא אותם ממצרים לפני הזמן. על חשבון מה? על חשבון שעתידים בעוד 50 יום לקבל את התורה. נוציאים אותם על סמך הבטחה עתידית שהם יהיו בסדר. מגיע חג השבועות, עם ישראל אומר נעשה ונשמע, הנה קיימו את מה שרצו. רבותיי, כמה זמן חלף ממעמד הר סיני עד הרגע שהתבטל כל הכרטיס אשראי? 40 יום. מגיע 17 בתמוז, עם ישראל חוגג מסביב לעגל. מה התוצאה? משה רבינו לוקח את הלוחות ושובר אותם, אין שום אשראי. עם ישראל יצא ממצרים וחוזרים לחטא העגל, שמה? אותו חטא העגל שלא הם עבדו במצרים, חוזרים לעבוד אותו. רבותיי, נו, אז מה יצאו ממצרים? עולה משה רבינו למרום ל-40 יום נוספים, י"ח בתמוז עד כ"ט באב, אומר ריבונו של עולם, סלח, סלח לעם ישראל, מלא את הקרדיט קארד חזרה. והקדוש ברוך הוא לא מוכן, אין מה לדבר, ימים של חרונף, הקדוש ברוך הוא לא מוכן. ביום הכ"ט אומר הקדוש ברוך הוא למשה, פסול לך ותעלה למחר. ועולה בלמד באב וחוזר בחזרה ביום הכיפורים עם הבשורה. מהי הבשורה? הבשורה, סלחתי כדבריך. מוחלים לעם ישראל על חטא העגל וממלאים להם בחזרה כרטיס אשראי. רבותיי, מתי זה מגיע? יש פה. אם ככה רבותיי, נוכל בסייעתא דשמיא להבין שמתי יתמלא מחדש הכרטיס אשראי? הכרטיס אשראי יתמלא ביום הכיפורים על סלחתי כדבריך. אותה סלחתי כדבריך מתי?
אז סלחתי כי דבריך זה הכרטיס אשראי של חג הפסח. כי בחג הפסח הקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים בשביל מה? תעבדון את האלוקים על ההר הזה, על סמך העתיד של תעבדון את האלוקים. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו במידת הרחמים, את מידת הרחמים הזאת שהתבטלה בחטא העגל, חידשו אותה מתי? ביום הכיפורים מתחדש בחדרה מידת הרחמים. אם ככה אף על פי שחודש תשרי הוא חודש ששייך לעולם של דין, כי עלה במחשבה לפניו לברוא את העולם בדין, אבל הגיע חג יום הכיפורים שמשה רבינו חוזר בחזרה עם הבשורה של סלחתי כי דבריך, סלחתי כי דבריך, איך הגיע מידת הרחמים? עם אותו כרטיס אשראי של חודש ניסן, שהבריאת העולם בפועל הייתה בניסן במידת הרחמים, מזה התמלא הכרטיס והגענו למצב של מידת הרחמים ביום הכיפורים. אומר לנו הרמב"ן, ראש השנה הוא יום הדין. למה? כי ראש השנה שייך לעולם של מחשבה. הוא שייך ליום שבו עלה במחשבה לפניי. מחשבה לפניי הוא יום של דין. ביום של דין, אומר לנו הפני יהושע, דנים עם המקטרגים ועם המסנגרים. שם בדין הזה אין רחמים. איפה מתופעלת מידת הרחמים? מגיע יום כיפור. ביום כיפור מצרפים את המחשבות הטובות של בני אדם. אנחנו יוצאים ממצרים, כרגע אנחנו מלאים באבונות. אנו מלאי אבון ואתה מלא רחמים. אתה מלא רחמים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מרחם עליך. אני מוציא אותך ממצרים לפני הזמן, מתוך מה שמה המטרה? המטרה שבעתיד תהיה יותר טוב. תעבדון את האלוקים על ההר הזה. זאת אומרת שבחג הפסח השגנו את המתנה הנפלאה הזאת, שמה? שאף על פי שכרגע מצבך לא טוב, אבל הבסיס שתהיה יותר טוב שווה להוציא אותך ממצרים. אומר הבני איסוס חור, זה נעשה כבר בבריאה עצמה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בששת ימי בראשית, עם ישראל עדיין לא היו בעולם. ועם כל זה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על סמך מה שיהיה עוד 2500 שנה. אם ככה, המתנה הנפלאה הזאת של ראש השנה הוא יום דין, ויום הכיפורים הוא יום של רחמים בדין. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נתחבר לפרשת השבוע. ראש השנה הוא יום דין, והוא יום דין במלוא תוקף הדין. יום הדין ביום תוקף הדין, כמו שאמרנו, אומר הפני יהושע, יש משמילים ויש מימינים, יש מקטרגים ויש מסנגרים. ביום כיפור ונשגב השם לבדו ביום ההוא. שם הקדוש ברוך הוא לבד, שם מתופלת מידת הרחמים, מצרפים מחשבה למעשה, ואפשר להכריע את הבינונים לזכות רק בזכות המחשבות שלהם. אומר, אם ככה נוכל בסייעתא דשמיא לעמוד על נקודה אחת. רבותיי, התורה פותחת בשופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. מה זה שופטים ושוטרים תיתן לך? או שלא תכתוב לך, ואם אתה כותב תכתוב לכם. שופטים ושוטרים תיתן בכל שעריך, או שופטים ושוטרים תיתנו לכם בכל שעריכם. למה התורה כתבה שופטים ושוטרים תיתן לך? שאלת רבותינו המפרשים הרבים במדרש עצמו ועוד, כולם מתעניינים באותו עניין. בהמשך כתוב צדק צדק תרדוף. שואלים כולם, מה זה צדק צדק תרדוף? מה פירוש הדבר? רש"י עם הפירוש שלו, האבן עזרא עם הפירוש שלו, הספרי עם הפירוש שלו, הרמב"ן מביא שם פירוש בשם רב נחוניה בן הקנה מספר הבאיר. אומר רב נחוניה בן הקנה, אני מקריא, אבל מדרשו של רב נחוניה בן הקנה ידרשו בו סוד. אמרו, צדק זו מידת דינו של הקדוש ברוך הוא. הצדק היא המידה של הקדוש ברוך הוא, מידתו של עולם, שנאמר צדק צדק תרדוף, הוא כתיב בתרי, למען תחיה וירשת את הארץ. אם אתה רוצה לחיות ביום הדין שאמור להגיע בראש השנה הבא לנו לטובה, בעוד 25 ימים, נותן לנו רב נחוניה בן הקנה, איך עושים את זה? אם תדין את עצמך תחיה, ואם לאו הוא ידין עליך ותתקיים בעל כורכך. פירוש הדבר, כאשר אדם
שופט את עצמו ודן את עצמו, הוא עצמו רודף אחר הצדק שלו, אומר לנו הכתוב. אם אתה רודף אחרי הצדק הפרטי שלך, אתה תנצל ממידת הצדק של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אתם שומעים מה כתוב פה? כדי לבאר את הדברים, בוא נקרא קטע אחד במדרש בפרשת השבוע. אומר המדרש בפרשת השבוע, נקרא כאן דבר נפלא. אומר המדרש פרשה ה' או ת' ה', רבי לזר אומר, במקום שיש דין, אין דין. ובמקום שאין דין, יש דין. אמר רבי לזר, אם נעשה דין למטה, לא נעשה דין למעלה. ואם נעשה דין למעלה, אם לא נעשה דין למטה, נעשה דין למעלה. כותב רבינו בחיי על המדרש הזה, גדול כוח המשפט, שבזמן שהמשפט נעשה בארץ, אין הקדוש ברוך הוא יושב ודן עמהם, אלא במידת הרחמים. וכשאין המשפט בארץ, דן אותם הקדוש ברוך הוא במידת הדין. רבותיי, שמעתם פה. רבותינו מלמדים אותנו כאן יסוד נורא והיום. פרשת שופטים פותחת את חודש אלול. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לבני ישראל, רבותיי, תדעו לכם, משפט הצדק, כשאני שופט את העולם בצדק, מידת הדין של הקדוש ברוך הוא היא דין. אם אתה רוצה לתפעל את מידת הרחמים, אתה יכול להינצל בדרך אחת. מהי הדרך? אם אתה תדון את עצמך לבד, אם אתה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אם יש דין למטה, אין דין למעלה. אבל כאן יש סכנה, כי אדם קרוב אצל עצמו. האדם אומר, אני בסדר, מה יש לי בקטנה? אז לא כיוונתי במועדים, לא התכופפתי את כל הכיפוף. עשיתי רק ככה. אדם, מה הוא מוצא? שאל בן אדם, איזה עבירות יש לך? יש לו בקטנה, אולי 6-7, לא יותר. הוא אומר, חטאנו, כי הוא סוחב גם את תל אביב על הכתפיים שלו. אבל באופן עקרוני, איזה חטאים, אין לו ברות יותר, הכל בסדר. תקראו מה כותב המסילת ישרים, על עוון אחד. מה יצחק שזנה עיניו מן השכינה התעבר? על עוון אחד, בלי רחמים. משה רבינו, הקדוש ברוך הוא אמר ככה, עשה ככה, מה קיבל? נכון, הקדוש ברוך הוא מצדק עליהם כחוט השערה. אם הקדוש ברוך הוא ידקדק איתנו כמו מטטה, הלוואי ונצא מזה, לא כחוט השערה, כמו מטטה שלם, הלוואי נצא מזה. אבל כאן כותב הרמב"ן, אומר המדרש, יש דרך להשיג את מידת הרחמים. איך? אם יש דין למטה, אין דין למעלה. אומר לנו כאן הרבינו בחיי, דע לך, כשיש משפט בארץ, אין משפט למעלה. והוא שאמר, אמרו חז"ל בתהילים, בזמן שאין הדין בארץ, הדין בשמיים, והקדוש ברוך הוא יושב עמהם בדין ופורע מהם. אבל בזמן שהדין בארץ, אין הקדוש ברוך הוא יושב עמהם בדין. מביא רבינו בחיי נוסח המדרש, ובלשון המדרש, בזמן שהדין בארץ, אין הקדוש ברוך הוא יושב עליהם בדין. אמר הקדוש ברוך הוא, נטלתם אומנותי, מה יש לי לעשות? אם אתם השופטים של עצמכם, ואתם שופטים בצדק, לקחתם לי את העבודה, אין לי מה לעשות. שפטתם את עצמכם, אתם מסודרים. אומר לנו רמב"ן בשם רב נחוניה בן הקנה, אם אתה תרדוף את עצמך בצדק, תחיה, כי אז הקדוש ברוך הוא לא יצטרך לדון אותך. נתן לנו הקדוש ברוך הוא 30 יום, ש-30 יום כידוע לכולם זה זמן בדין, כמו שכתוב בגמרא במסכת בבא קמא. 30 יום שאדם יכול לשפוט את עצמו, לדון את עצמו, אני בסדר, אני לא בסדר, צריך לתקן, לא צריך לתקן, זה הזמן. אני רוצה להביא עוד נקודה אחת, אפשר להאריך בזה עוד הרבה, אבל לפחות נקודה אחת אנחנו רוצים להוציא מכאן. הגאון רבי ישראל ינקה פישר, יש לו ספר על הימים הנוראים. בספר שלו נקרא אבן ישראל, בדרשה י' לראש השנה, הוא כותב משל מצמרר. כתוב, בשעה שהקדוש ברוך הוא הכניס את האדם לגן עדן, אומר המדרש בקהלת על הפסוק, ראה את כל מעשי האלוקים,
אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, תראה כמה העולם שלי יפה. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. תראה איזה יופי של גינה. תראה, תן דעתך, אל תקלקל לי את העולם. אומר הגאון רבי ישראל ינקה פישר, בכל שנה ושנה הקדוש ברוך הוא אומר, רבותיי, תראה את העולם שלי כמה הוא יפה. תן דעתך שלא תחריב את עולמי. מה פירוש הדבר? בוא ניקח משל כל כך יפה שהוא כותב שם. משל לאדם ששכר דירה, ברוך השם, דירה בבני ברק, ארבעה חדרים מחיר מציאה, לא מרתף, לא שתי קומות מתחת לאדמה, לא צמוד לאגזוזים, בקומת עמודים נפלאה, יפה, מפוארת, שנייה, צופה לגינה, ברוך השם, משהו מדהים, ארבע חדרים, 3,500 שקל, מציאה או לא? בטח מציאה. מרועטת במפורט יוסף, יופי. אבל המזכיר כתב בחוזה, בכל שנה ושנה, שבועיים לפני הסיום של החוזה, הוא בא לראות מה נעשה בדירה. אם חס וחלילה הרסו לו את הדירה, הוא לא נותן התראה, אפילו לא של 3 ימים, צריך לעזוב את הדירה, יש לו צ'ק בנקאי, הוא מפקיד אותו ועושה שיפוצים על הדירה, כולל החודש של השכירות שיעלה לו השיפוצים. מגיע, אומר, הזמן של החודש האחרון, יודע בעל הבית, הנה אוטוטוט מגיע המזכיר, רוצה לראות את הדירה. נו, מה לעשות, בן פורת יוסף, יש לו 10 ילדים, 2 מתוכם ציירים. נו, בן פורת יוסף, אין לך קיר אחד בדירה שלא מצויר עליו, או אחת גדיה, או המשנה של רבי יהודה בן תימה. תראו כל מיני ציורים. נו, אז אם זה היה ציורים אמנותיים, אני מבין, אולי אבל הבית יסכים להשאיר איזה תמונה של פיקאסו. אבל הם עדיין לא פיקאסו. נו, אבל מה לעשות? תראו, יש לו 2 ילדים שקיבלו קונגו לבר מצווה. נו, ברוך השם. הם רצו לבדוק אם הקונגו הזה באמת קודח. נו, ברוך השם. אין לך חיר, חור אחד, מקום אחד בקיר שלא עבר בדיקה, אם יש שם בלוק או זה איטונג או זה בטון יצוק. נו, הנה מגיע המועד בעוד 4 ימים. בן פורת יוסף מגיע בעל הבית. הוא כבר צלצל, אומר, הלו, אני יורד מירושלים לראות מה עם הדירה. אם הוא בעל הבית שפוי, מה הוא עושה? מיד תופס את הילדים, אומר, רבותיי, חבר'ה, הולכים לרב מנדל פה בפינה, ברחוב רבי עקיבא, פינת רחוב ירושלים, קונים 2 גלונים צבע עם שליחתה, נותנים לכל ילד כזה מין צובע, ואחד נותנים לו גליל, נותנים להם את הדירה, בשלושה ימים חוזר הבעל הבית, מוצא דירה, הכל לבן, נקי, כולל הרצפה. הכל לבן, נקי, ילדים, ברוך השם, צבוע, דירה יפהפייה. אבל אם אין לו שכל, מה הוא עושה? משאיר את הדירה כמו שהיא. בא הבעל הבית, רואה את הדירה עם כל הציורים היפים והחורים, הוא אומר, אדוני, בבקשה, יש לך 48 פעות, תבנה את הבית, אני מכניס את הכרטיס, יש לי פה את הצ'ק הבנקאי, פודה אותו, מכניס שיפוצים לעשות את הדירה. כשהוא ישפץ את הדירה, הוא לא משפץ, הוא לוקח שיפוצניק, מה שהוא לוקח, בן פורת יוסף, בית אין דה בסט, הוא לא מחפש 8 הצעות על זה, ולוקח ערבי שם מרחוב השומר, הוא אומר לו, בוא תצווה. לוקח אחד עם אחד מומחה, עלוב בטמבור, יודע איך צובים, לוקח על צביעת דירה 15,000 שקל, בן פורת יוסף, שאתה רואה את כל הקירות מראה. אם אני משפץ, אז אני משפץ. אומר, אוי לו, לבן אדם שהבעל הבית יתחיל לשפץ אותו. אם אתה תעשה בשכל, מה תעשה? כך תשפץ בעצמך. סתום את החורים, יותר מקצועי, פחות מקצועי, תקנה תמונות גדולות, תשים על הקיר שלא יראה איפה החורים הגדולים של הבנים שלך. תעשה פעולות, תעשה. מגיע היום ראש השנה 25 יום, 5 ימים כבר מאחורינו. הקדוש ברוך הוא עומד לחדש חוזה, מי מאיתנו לא רוצה להמשיך פה עוד שנה? מי לא רוצה? רוצים 30 שנה, 50 שנה, 100 שנה. מי מוכן אפילו רגע מהחיים לא מוכנים לוותר? אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לכם חודש אלול. חודש אלול, כל אחד שרוצה להינצל, צדק צדק תרדוף, אומר לנו הרב נחוניה בן הקנה. אם תרדוף אתה את הצדק ותבדוק את עצמך, אבל אל תעשה מה שנקרא תיקח שוחד מהגוף, אל תיקח שוחד ואל תכיר פנים במשפט. תבדוק את עצמך כמו שצריך, אם התפילה שלך היא תפילה, כמה פעמים ביום אתה באמצע 18 נמצא בטיולים ואתה חוזר בחזרה ועושה שלום, אתה לא יודע איפה נחתת ואיזה בנקים כבר סידרת או לא. תבדוק את עצמך, אם אתה שנמצא בשיעור, מי שזוכה בשיעור, אם אתה באמת חי את השיעור או אתה חי את הפלאפון שלך. איפה אתה נמצא? עכשיו בשיעור, נכנסת לשיעור, תחבא את הפלאפון, תחיה עם הקדוש ברוך הוא 1.5 שעה. נכנסת לתפילה, תחבא את הטלפון. למה אתה צריך להיות מחובר כל הזמן לפלאפון?
נכנעת, יש לך שעה, כמה ביום יש לנו עם הקודש ברוך הוא? שעתיים? שלוש ביום? שחרית 45 דקות, מנחה רבע שעה, שעה, ערבית 15 דקות, שעה ורבע תפילות, ברכת המזון פעמיים ביום עוד 8 דקות. מה נשאר לנו? שיעור בגמרא, עוד שעה, שיעור, עוד שיעור, עוד שעתיים, כמה? מתוך 24 שעות, 4 שייך לקודש ברוך הוא, 20 אנחנו לוקחים לעצמנו. תבדוק את עצמך בארבע שעות האלה, ארבע שעות האלה נטו הקדוש ברוך הוא, אתה נטו איתו? וב-20 שעות שאתה עם עצמך, זה על פי שולחון אורך? שאתה עושה מסחר זה על פי שולחון אורך? שאתה הולך ברחובות זה על פי שולחון אורך? שאתה מסתובב ברחוב זה על פי שולחון אורך? הפה שלך מדבר על פי שולחון אורך? העיניים שלך רואות שולחון אורך? כל זה צריך בדיקה ואין הנחות. ואתה תגיד, הקדוש ברוך הוא, זה בקטנה, זה לא רציני. אין, הקדוש ברוך הוא, כל דבר, על כל נעלם, אומר לנו שלמה המלך. עצור תמים פעלו כי חוד רחם משפט. וכשהוא דן, כשזה למעלה זה בדין בלי רחמים. היום כאן למטה זה רחמים. אומר לנו הרמב"ן, אנחנו יכולים לזכות ברחמים במלוא התוקף. למה? כי כשאנחנו למטה, אם יש דין למטה, אין דין למעלה. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה בעזרת השם לבדוק את עצמנו ולשוב בתשובה שלמה, ובקרוב ממש נזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.